שממש מרגיש הסרט הזה. ואני מרגיש שהסיפור הזה, זה סיפור של כל אחד. סבוקה? שלא יעניין אותם. זה הסיפור שלנו. אני לא הייתי מהרחיבה שעומדים עם הסטנדר והטרן עלה אחרי וזה, ואני הייתי מהצד, הייתי לאורוגוואי, ואני חברו אותה. הוא אומר, אני רוצה לעשות סיומים. ואז בפסח האחרון, עמדנו ביחד, בתנית בכורות, מול כל הקהילה, ושתינו אומרים, הטרן עלה, מסכת, סוכה, מגילה, ראש שנה. ואז פתאום אמרתי, וואי, אני גם יכול. מה גרם לך לשינוי? שחרר אותי, חיים. נו, מאיפה זה בא לך פתאום? איפה חוזר העוגן? איפה חוזר היציבות? ברגע שהוא נועץ חזרת העוגן שלו בשמיים, באהבה של ריבונו של עולם, אז למה ללמוד גמרא? כי זה כיף. מה כיף? כיף להיות בקשר עם אלוקים, להבין מה הוא אומר, לחפש אותו. כששמעתי קודם את המשפט שלו, למה אתה אוהב גמרא? כי זה מחבר אותי לריבונו של עולם, אני נהניתי מהתשובה שלך. אמרתי להם, אני לא יכול להעביר את זה, כי זה כמו אבא ששמח בחתונה של הבת שלו. למה אתה אוהב כדורגל? כי אני אוהב את זה. אי אפשר, זה משהו שחיים את זה. חדר נעמת מסערת, תמיד בדרך כלל.